אנחנו בדף זין עמוד ב' שואלת הגמרא בי רב אמרי, בי רב אמרי חוץ מן הטבילה ושופר. דף זין עמוד ב' ככה קצת אוקיי, אחרי חצי העמוד בי רב אמרי, שתי מילים הראשונות שבשורה. כן, טוב, מה שנגמר, יש שם עוד. בי רב אמרי, חוץ מן הטבילה ושופר. זאת אומרת, כל הברכות כולם, מברך עליהם לפני שהוא עושה, חוץ מטבילה ושופר. לפני שהוא מברך על הטבילה, אז הוא, בטבילה הוא קודם כל צריך לטבול, ואחר כך לברך. זה בטבילה. למה? רש"י מפרש כגון טבילה של בעלי קרעין, טבילה של בעלי קרעין, אז האדם טמא. ולפני שבא עזרא הסופר, אז הגמרא אומרת, משנה במסכת ברכות, שאדם היה אסור להתפלל, אסור בברכת המזון, הוא טמא. איך תזכיר שם שמיים? מה עושה? אז צריך לטבול, לפני כן צריך לטבול. עד שבא עזרא הסופר, ותיקן. שביטל את הזה, עזרא הסופר ביטל את הטבילה הזאת. אז מזמן שביטל עזרא הסופר את הטבילה, אז טוב, ביטל. אבל לפני שהוא ביטל, אז כשבן אדם היה צריך לטבול, אם אדם היה טמא והוא טובל, אז יש לו מצווה לטבול, היה מברך. מתי הוא יברך? לפני הטבילה או אחרי הטבילה? אחרי. טמא, הוא יכול, יפה. לא יכול לברך לפני, כי הוא טמא. אז לא רק גוי שאמרנו את גוי. מה? לא רק גוי. היום זה גוי. אז לא רק... היום, מזמננו, זה רק גוי. כן. אבל אין משהו שחייב לעשות. את שאר הברכות. זה גבר, זה אדם. מה? לא. שאר הברכות. זה רק לא מברך. אין, נכון. לפני הטבילה. איזה ברכות? אתה מברך את שאר הברכות? מי, ברכר? לפני אדם הזו. לא, פתאום. למדנו ברכות. אוכל משהו, לא ברך. בברוכס. איפה יברך את שם שמיים, שם השם במטלה? לא יברך. שם השם בטומאה. מה אונן עושה? מה הוא ברמה של אונן? כן, זה יום אחד. אסור לו להזכיר שם השם. תביא כבר המושג את ברכות. עוד היום מדורנו, בוא נתורן את זה לא באף מקרה. עד מדורנו היה יותר סיפור. ואיזה מדינה שאין בים ואין לו כלום. מה? בן אדם גם... במדינה שאין בים ואין לו מגבל, נכון? מה יעשה? זה משנה. גם כמה ים? זהו, וואי, עד הקבורה הוא עונן? או ש... עד הקבורה, עד הקבורה. מוזר. בעל קרי להרהר בליבו, ואין לו מברך, לא לפניה ולא לאחריה. על המזון, מברך לאחריו, ואינו מברך לפניו. רבי יהודה אומר, מברך לפניהם ולאחריהם. זה דעת רבי יהודה, שרבי יהודה סבר שדברי תורה אינם מקבלים טומאה, ולכן מותר לברך. אבל לפי חכמים, אין מברכים. זה נפקא מינה גם ראשון ידע? לא, תביא לגמרא, שולחן המשנה ברכה א', מה נדע, אישה יודעת לשבועיים? אה? אם נדע לשבועיים, לא? אם נדע לשבועיים, מה? אם נדע לשבועיים, כמו... יש לך בעלי זו בעלי... אה? שבוע? זה לא היום. לא היום. בסדר. אישה למשל, בזמן שהיא לא טהורה, אם היה חל י"ד בניסן,
היא לא אוכלת מקורבן פסח. באמת? היא תעשה פסח שני. דווקא בקורבן. קורבנות, היא נחשבת כתמאה. מה לה להתפלל? בשבועיים או בשבוע? בשבועיים או בשבוע? כל זמן שהיא לא טבלה. כל הטמאים כולם, כל הטמאים. אני גם דורתי, היא יוכלת גם לעשות פסח שני. זה פעם משלגי בזה בדיוק, אבל אם כי שדין דאורייתא, אז זה לא שבועיים. זה לא שבועיים, יש להם ימים אחרים, זה הולך. 7 ו-11. רב, גם אחרי לידה זה נקרא פתוקולה? שלא קוראה? מדין דאורייתא או דין דרבנן? דאורייתא, שלא קוראה. דין דאורייתא, אז יש לה שבועה, אם זה עם ילדה בן או בת, אם היא ילדה בן, אז יש לה שבוע ימים שהיא טמאה. בין ראתה, בין לא ראתה, אחרי זה 33 יום שהיא טהורה. בין ראתה, בין לא ראתה. אחרי 33 יום? בתוך ה-33 יום. היא טהורה? היא טהורה. אחרי לקרואה. ואם היא ילדה בת, אז היא טמאה שבועיים, ואחרי השבועיים האלו 60 יום וששת ימים, בין ראתה, בין לא ראתה, טהורה. מהתורה. כן, כל זה מהתורה. כל הטמאים, אומר השולחן ערוך בסימן פי ח', כל הטמאים קוראים בתורה וקוראים קריאת שמע ומתפללים, חוץ מבעל קרי, שהעזרה הסופר אסר בין בדברי תורה בין בקריאת שמע ותפילה עד שיתבול, אבל אחר כך ביטלו את אותה תקנה והעמידו את הדבר על הדין, שאף בעל קרי מותר בדברי תורה ובקריאת שמע ובתפילה, בלא טבילה ובלא רחיצה דתשעה קבין, וכן פשט המנהג. זה גזירה שהציבור קשור לרמב"ם? יכול להיות, אולי. למה? אחר כך ביטלו אותה תקנה, שהיה גזירה שאין רוב הציבור יכול לעמוד בה. אז ביטלו משום ביטול תורה. אז תגיד לבן אדם, אל תלך להתפלל. אל תלמד תורה. ביטול תורה. ומכל מקום יש אנשי מעשה שנוהגים בתקנה זו. אמרת על זה, גם על אור החיים, שהיה כל פעם שהיה הולך לתשעים גדולים, היה הולך מתובד. חיים הקדוש כל פעם שהיה מתפנה, היה הולך לטבול. וזה גם כן נפטר צעיר. למה? כי הוא לא היה, הוא היה טובל כל פעם שהולך להתפנות. אז הוא גם לא היה שותה. כדי שהוא לא יצטרך כל פעם, זה מפריע לו באמצע הלימוד. אם הוא צריך להתפנות, הוא הולך לטבול. לפני אחר. אחרי שהוא מתפנה. אז בשביל שהוא לא יצטרך להתפנות, אז הוא לא היה שותה. מזה הוא נפטר, בגיל צעיר? היה לו אי ספיקת כליות, היה לו שם שמור. בן אדם שלא שותה, מה שהוא צריך, אז זה... זה נערוך חיים. וכמה הוא יעצב? לא, 47. טוב. ואומר... אבא לא מגיע לפנסיה. אומר הרמ"א, אגב, יש שכתבו שאין לאישה נידה בימי ראייתה להיכנס לבית הכנסת או להתפלל או להזכיר השם או לגוע בספר תורה. ויש אומרים שמותרת בהכל וכן העיקר. ללכת לבית ועוד לא צריך, נכון? לא, ללכת לבית ועוד לא צריך. עוד קטן, החיה אדם שלא ייכנסו לבית הקברות ממני דתם עד שיתבלו. אישה לא צריכה בכלל ללכת לבית קברות, אין לה מה לעשות שם. מה קורה בית קברות? מתחילה לבכות שבועיים. מה יש לה? אתה יודע, תהיה 66 יום בשמחה. הלוואי, אם היה ככה, הלוואי. אבל סתם, קירות צדיקים. אתה עושה את בעל השליח. בכל אופן, רש"י פירש, רש"י פירש ש... תגיד שאתה עושה שליח, אני אומר. עכשיו אני אומר. אבל שמעתי מהרב מוצפי, שאם יש קבר ועליו, יש תקרה וזה, אז זה נשאר
אפילו יש מניין, אתה עשירי, אל תתקרב. אם יש תקרא אחד? מה רבה בצר יהיה כמו שאלה? כן, הוא אומר, יש מניין שלם, יש את זה. אסור להתפלל ברבה. טוב. יש בצד כבר, יש בצד בית הכנסת. אבל זה אותו קיר, אותו גג. אולי קיר, אולי קיר. אותו קיר, אותו קיר. שיש מעבר איך. יש רבן גמליאל ויבנה. לא גגגלי. יש סברה. יש סברה שכל הבית נחשב כדלת אמות. זה נכון, הגמרא אומרת שכשזה מקום מקורה, אז כולה בטא כדלת אמות דמיא. כל הבית נחשב כארבע אמות. אם זה היה דין דאורייתא, אז אני הייתי מחמיר. וכאן זה לא דין דאורייתא. זה לא דין דאורייתא. והתרחקת. מה? אני מדבר על זה, אני אומר. אני אומר, בגלל לעג לרש, שזה לא דאורייתא. אתה רק מצד לעג לרש. אתה רחוק דלת אמות. אתה רחוק יותר מדלת אמות. רק מה, תגיד לי שזה מצד הדין, כולה בטא כדלת אמות דמיא? טוב. רבי מרדכי אליהו היה מקל. הוא לא היה, אני לא יודע אם הוא היה מקל כאילו מצד עיקר הדין, אלא מצד שהמציאות היא כזאת. לשנות את המציאות לא תשנה. תגיד לאנשים לא להתפלל בבא בצלי, מישהו ישמע לך? לא, אני מדבר עם... ישמע לך. אחרי ראש לבא בצלי, שיעשו הפרדה בגלל. זה לא יעזור שום דבר. לא, לא, כמו שעושים הרבה מקומות. ומה עושים ברשב"י באמת? במירון? שם לומדים. בקבר רחל? מה עושים? רומן. במערת המכפלה? רומן. שנה, שנה, יש את פעם רומן. רומן יש, חיתו, חלפו בגלל. אה, חום. בגלל הכהנים, לא? גם לא, היא לא עוברת לחלק שלך. לא, הם עשו בשביל שהתפילה תוכל לעלות למעלה. היא צריכה לחזור לעלות. גם קבר, בקבר זה יותר קל, בגלל שהוא קבור למטה ויש חלל טפח בין המת לבין הלבנים שמה, אז זה יותר קל. אז למה הם נוהגים את ה-400 האלה בבית עלמין? נוהגים לחום, דיברנו על זה פעם בשיעור שלמדנו מסכת סוטה בדף מ"ד. יש בטח שבת באשכנזי. אז אני אומר כל שכן, טומאה זה דאורייתא. טומאה זה דאורייתא, ואף על פי כן, הקלו. על כל פנים, טוב, נחזור לעניין שלנו. אז הגמרא אומרת שלגבי טבילה, לגבי טבילה מברכים אחרי הטבילה. למה? כי לפני הטבילה הוא לא ראוי. ככה רש"י פירש. תוספות, לא מוצא חן בעיניים לפרש כמו רש"י, בגלל שבזמן הזה, אז אין לנו את התקנה של עזרה. אז למה להידחק כמו עיקר התקנה? אז תוספות אומרים פשוט יותר. או מדובר כאן בטבילה של גר, כמו טבילה של גר, או מדובר בטבילה של סתם אדם טמא שטבל, או אישה שצריכה לטבול. אז אומר איש שאין לגעור בנשים שמברכות אחר הטבילה, כיוון שיש טבילה של גר, והגר הרי מברך אחרי הטבילה, כי הוא לא יכול להגיד וציוונו לפני. אז כדי לא לחלק בין נטילת ידיים, בין הטבילות, אז זה... השאירו את זה ככה, שמברכים אחרי הטבילה. טוב, שואל את הגמרא, מי שלמה טבילה? יצא מזה. אז הרמה בסימן רש, כלומר, תא זרוך, ליישב את המנהג. יש עצמו לדעת רוצה לעשות ככה. כמו הדלקת נרות.
מה? יצא כמו כל יבוא לזה שכן נגיע. מה, יותר טוב לא, כאילו, אם... יש כאלה שאמרו, תוספות מביאים שמברכים אחרי הטבילה. למה? וזה היה מצוי בזמנם, בזמננו לא. אבל בזמנם היו טובלים בנערות, היו טובלים במקומות שלו זה. אז אם אדם או אישה תברך אחר כך, הרגל תגע קצת במים, זה כפור, כפור, אי אפשר. טוב, אי אפשר, אי אפשר, אבל הברכה לבטלה. בשביל זה הטבילה היו מברכים עליה אחרי. קודם כל טובלים. אחרי זה תברך, עכשיו תדענו לב זה בנוע על הטבילה, מה זה שקר? מה, השם לא ציווה את הנוע על הטבילה? ציווה? אז אין מה לעשות. כיוון שאם לא, לא, אם יברכו לפני, אז עלולים להימנע. והבריכה תהיה לבטלה. מה? יברכו לפנים? לפנים, לבוא כבר את הערבה. מה, לאישה? סור. לאישה? לאישה... רגע, אבל אם היא מתוך מים, לא, אבל אם המים לא עכורים, לא עכורים, אם המים עכורים, אז כן, לא, אם המים שקופים, אז אסור. אבל מה, זה יותר טוב. אם יותר נכון לטבול לפני אז הם כבר אחים, ואז טובים, כן, עושים את זה. ככה הספרדים נוהגים. שואלת הגמרא, בשלמה טבילה, דאקת גברא לא חזי. אז אני מבין, למה טבילה צריך קודם כל לברך ואחר כך לטבול? בגלל שהאדם עדיין לא ראוי. אלא שופר, מה היא טעמה? וכי היא טעימה משום דילמה מקלקלה תקיעה? אולי תגיד שחוששים שמה הוא לא יצליח לתקוע טוב. וברכת הגמרא היא הכי, אפילו שחיטה ומילה נמי. אז גם שחיטה ומילה, גם כן. שלא יברך, אולי הוא לא יצליח למול. אולי הוא לא יצליח לשחוט. אז שקודם כל ישחט, ואחר כך יברך. אין לזה סוף. אין לזה סוף, אז אל תגיד לי שופר. למה אתה מכניס את שופר? למה אמרת שופר, מברכים אחרי? למה שלא תזכר תקיעת הרעי? אולי. אם אני אומר את הטעם הזה, אולי, מברכים לפני. אלא אמר רב חסדא, חוץ מן הטבילה בלבד. רק טבילה. לא, אבל שיקר, עשית את הרעי לפני. מה? שיקר את הרעי לפני. חוץ מן הטבילה בלבד. אתה חושב שכנס. אתה חושב שכנס. מה זה הרגע? אתה אומר, בסדר, אני אכנס. מה, כמה פעמים נכנסת לבריכה ולים? לא, עשו שאני לא מברך. זה נגדה. אסי, אם אתה מכניס את זה כאן, יש מקומות שפתאום שהנוגע לך קר זה יותר, אתה מרגיש יותר קר. יש מקום שקשנו. רגע, אבל... זה כמו בים, כשאתה מגיע הגל וקופץ, אתה לא רוצה לרטב. נו, אדם עלה. אמא שלך. אלא קראת את זה. בהתחלה, הגמרא אמרה שמברכים על השופר אחרי, שהגמרא חזרה בה. אבל זה שופר. באמת, על השופר מברכים לשמוע כל שופר. מברכים לפני. אבל אין סיפור, נכון, עם איזה אמא שלך. זה אמא שלך. זה אמא שלך. הרבה שמעת כל גדול. מה זה, כפור? היא טבלה. בקרה. תבלה עד הפעם. יש שם חסידים ששורים כל הרבה. כן, כל הזמן. היא סבלה הרבה. איזה 80 פעם כתוב. מה, אתה מלא לי פעם? 80. גם במים חמים לא הייתי עושה. בסיפור זה היה 4. בסיפור, אבל לפי מה שמפיע, אולי יש גרסאות. זה היה קיצור, זה היה קיצור. 80 פעם. לא, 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 שטן נדמה לה. הוא התקנה בגלל שהוא יודע שהוא הולך לקחת את נשמה כזאת לעולם. אז הוא לא רוצה לתת את זה. לא, אני הבנתי, כי אמרו, כאילו, מה אתה רוצה? שמעו לה, מה שאמרו לה, אמרו, למה אתה עושה לזה ככה? מה אתה רוצה? יוצא לנשמה כזאת בשביל זה, אני צריך להתאמץ. בכל דבר טוב צריך מסירות נפש. אבל בן אדם שמוסר את נפשו, בן אדם שמוסר את נפשו, אז מרביע. אה? ובן נפש. יש בן אדם שמסר את נפשו, יקבל. יחזקאל בן בוזי. היה דבר השם אל יחזקאל בן בוזי. למה נקרא שמו יחזקאל בן בוזי? אם כבר במאמר המוסגר, אנחנו דיברנו על הרמקול. ברוך אשר הקים את דברי התורה הזאת, זה פרשת השבוע. מי שידאג לרמקול. אני אברך אותו בצורה אישית. מעבר למי שברך. מעבר למי שברך, כן. מי שרוצה יכול ללכת להביא אותו מהחלשיש. מדרש אומר, בילקוט שמעוני, היה דבר השם, אל יחזקאל בן בוזי. יחזקאל בן בוזי כתוב, קודם כל, היו מבזים אותו.
היו אומרים ליחזקאל, אתה בן בוזי, היו מבזים אותו, היו אומרים לו שהוא מהצאצאים של רחב שנכנסו לארץ, כך היו מבזים אותו. ובשביל זה הקדוש ברוך הוא העיד עליו, בן בוזי הכהן, הוא כהן מיוחס, הוא כהן שלי. זה דבר אחד. אולי הבן שלי זה? אולי הבן שלי ישוע? לא, לא, בלי קשר לישוע כנראה. אבל... אולי כן היה מצאצאים, לא בן של בן של בן של בן. הצאצאים כן, בסדר, אבל בסדר, אבל היה כהן בסדר, כהן טוב. אבל בן בוזי הכהן, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו. אבל למה בן בוזי? המדרש אומר, הוא היה מבזה את עצמו על המצוות. הוא היה עושה מצוות. מה, צוחקים עליו? מה אתה כזה עושה מצוות? אני עושה את המצווה. אתה עושה את המצווה, ואתה, לא אכפת לך שמבזים אותך שאתה עושה מצווה? אני אכבד אותך. וכשהקדוש ברוך הוא מכבד בן אדם, יחזקאל ראה מה שלא ראו רואים אחרים. אז למה אמרו על מצאת מצרים שמה שראה את השפחה לא ראה? בסדר, אתה שבחה על היה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי במעשה המרכבה, כי הם הצביעו זה אלי וענווהו. אמרו זה. זה אלי וענווהו, כביכול הצביעו, זה אלי וענווהו. ויחזקאל ראה דברים אחרים, ראה מראות אלוקים בצורה אחרת. אבל איך אמר לנו פעם ראש הישיבה, אמר לנו, אתם יודעים מה ההבדל בין אותה שבחה שראתה לבין יחזקאל בן בוזי? אמר, זה כמו... זה כמו, תראה מה קרה. קורח מיוצאי מצרים, מטועני הארון. הוא אומר, זה כמו שאתה לוקח בן אדם, עומד ליד איזה מגדל, 100 קומות, אתה לוקח בן אדם עם מנוף, קושר אותו, טק, בשנייה אחת העלית אותו לקומה 90. ויש בן אדם שטרח, טרח, טרח, הצליח לעלות לקומה 50. מי מאמת יותר טוב? זה שאלה לקומה 50. אה, אבל זה ב-50 וזה ב-100. חכם בלילה אתה. אתה, מי, לא עלית בכלל, יעלו אותך. ראתה שפחה על הים. היא ראתה ונשארה שפחה. ראתה אבל שפחה. יחזקאל, לא יעלו אותו. הוא טרח. הוא, בעשר אצבעות שלו, עוד מדרגה ועוד סנטימטר ועוד מדרגה, והגיע למה שהגיע. זה יחזקאל בן בוזי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבזה את עצמך למצוות? אתה עושה מצוות אפילו שצוחקים עליך? אז בוא תראה. ואפתח, ונפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. אז הוא רואה כביכול את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם ונישא. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא יושב, ומלאכים אומרים לו קדוש, קדוש, קדוש. משה פחד כשראה את המלאכים, אמר מתיירא אני שמה ישרפוני באבל שבפיהם. ויחזקאל רואה את המלאכים. כל זה מה גרם לו? יחזקאל בן בוזי. ביזו אותו על המצוות. אה, אתה מקיים מצווה? מה גם אתה מקיים את המצווה הזאת? מה גם אתה עושה? אני עושה. ויש מישהו שישלם לי את השכר שלי. היה בירושלים, בעיר העתיקה, איזה יהודי אחד, שכשכבשו, הירדנים, מה שמם, כשהם כבשו את העיר העתיקה, אז הם לקחו, הם שם שבו 9 חודשים היו יהודים בשבי. יש סימנים שחם בן ציון חזן והרב מינטברג, זה היה הרב האשכנזי של ירושלים העתיקה, שהם בשבי, אצל הלגיונרים, הירדנים. אז יש תמונה שהוא ככה פצוע מרסיסים בלחי, רבי בן ציון חזן. הוא היה מהתלמידים של הבן איש חי, רבי בן ציון חזן. הפעם מרדכי אליהו סיפר שהוא היה צעיר, הבן איש חי היה כבר מבוגר, והוא היה, הבן איש חי מאוד היה מכבד אותו. ככה הוא כותב. ופעם אחת הוא כנראה ישב אמר תיקון חצות, והיה לו קול נעים. אז עבר שם איזה שייך, אמר לו, הקול הנעים שלך מתאים לנו למואזין. בוא, תן. אז הוא ככה התבדח איתו, אמר לו, אתה תצטרך להביא לי תבנית ביצים כל שבוע. אמר לו, זה הסיפור, אני מביא לך, עליי ועל צווארי, אל תדאג, אני אביא לך. אז הוא הלך לבן איש חי, אמר לו, כבוד הרב, הוא תפס את זה ברצינות, אני התכוונתי לצחוק. אמר לו, תעלה לירושלים. אז מספרים, ככה מרדכי אליהו סיפר, שהוא כנראה פחד מהמצב בירושלים. אמר לו, לא יאונה לך כל רע. כשהוא עלה לירושלים, אז כשנפלה ירושלים בידי הירדנים, אז הוא והרב מינטברג, שניהם, היו צריכים ללכת איזה כברת דרך עד שיגיעו לירדנים. ובא איזה צלף וירה עליהם. אז הוא רבי בן ציון חזן, ככה פתח את הידיים שלו, אמר, רבנו יוסף חיים, ונק,
איפה ההבטחה שלך? אתה הבטחת לי, לא יאונה לי כל רע. אז הוא הרב מרדכי אליהו אמר, לא יודע מה הצלף הזה חשב, אולי הוא מוריד לו מלאכים מהשמיים, אבל הוא הפסיק לראות עליהם. לא יודע למה, מה עמד לו בראש שהוא לא ירה? כי הוא שרד אותו, יש תמונה שהוא עם תחבושת פה בפנים. טוב, מה, עוד כדור, אתה מחסן את הבן אדם? לא יודע, הוא אומר, הוא הפסיק לראות, הוא לא ירה. בכל אופן, היה יהודי אחד ש... שלחתי את השם שלו, הוא היה גר בבית וגן אחרי זה. היהודי הזה, כשהם שמעו, הירדנים הגיעו, הם היו מאובקים, כאילו, ממש לא מסודרים. היה יום שישי, הירדנים אמרו להם, יש לכם שעה לעלות לבית, לאסוף את הבגדים, ולרדת למטה, להיות ככה במסדר, ברובע, לשבת, יום שישי, היה קיץ חם, הוא עולה לבית, אומר לאשתו, אני רוצה להסתפר, אני רוצה להתקלח, לכבוד שבת. עכשיו אומרת לה, תגיד לי, אתה נורמלי? מה להתקלח עכשיו? מה להסתפר? אתה יש לך שעה לארגן דברים ואתה צריך לרדת למטה, אם לא הם יורים, כדור בראש. אמר לה, גברת, אני יש לי כבוד שבת. אני צריך לכבד את השבת. אני צריך להסתפר, תראי כל השיער שלי ככה, צריך לסדר את עצמי, אני עם גומר הולך. לא עזר לה שום דבר, הוא באמת הסתפר, התקלח לכבוד שבת, לבש בגדי שבת וירד. היה יום שישי חם, כולם יושבים שם ככה על הרצפה, צמאים למים, פתאום בא איזה ירדני אחד עם קד מים, וכולם צועקים לו, מים, מים, מים. אז הוא שואל, מי פה המוכתר? מי הזה? כולם פחדו. אף אחד לא רצה להגיד לו, זה אמרו, לך תדע מה הוא יעשה לך. הוא הסתכל על כולם, ראה את כולם עם בגדים ככה מאובקים, בגדים מלוכלכים, ראה היחיד שם מסופר יפה, עם בגדים, אמר לה, אתה המכובד שלהם, נכון? בוא הנה. נתן לו את הקד של המים, אתה מהיום אחראי לחלק להם על המים. הוא אומר, במשך 9 חודשים, אני הייתי כביכול המוכתר. למה? פעם אחת כיבדתי שבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה כיבדת שבת, אני אכבד אותך. מה אבל אין לחוץ? אתה תקבל, תראה מה אתה תקבל על כבוד שבת. זה יחזקאל בן בוזי. אתה תבזה את עצמך על מצווה, אתה תקבל, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. זה היה הדבר השם על יחזקאל בן בוזי. מי שמכבד, כי מכבדה יכבד. הקדוש ברוך הוא דואג לו, שלם לו. ראיתי בספר של חנה טהור, זה רבי אהרון רטה, הוא כותב שאם אדם עושה מצווה ולועגים לו על זה שהוא עושה מצווה, הוא אומר, יש לו מעלה של אדם שנהרג על קידוש השם. מביישים אותך, אז הרי האדם הרי הולך, בא, אתה מאדים, מסמיק. הוא אומר, יש לזה מעלה של נהרג על קידוש השם. למה אתה עושה את המצווה? שלך? לא, שהשם אמר. אבל אתה מתבייש, מביישים אותך, ולא אכפת לך, אתה ממשיך לקלה, אתה נהרגת על קידוש השם. אז מה, הוא הולך להיות לקדוש ברוך הוא בגן עדן? מה? הוא הולך לבד השם בגן עדן? בטח, למה? לא הולך להיות שמה, אלא הקדוש ברוך הוא בא איתו. למה? כתוב פסוק מפורש בישעיה. קוראים את זה בהפטרה של שבת וראש חודש. כה אמר השם, השמיים כסאי, והארץ אדום רגליי. איזה בית תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי? ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אל מי הביט? אל עני ונחה רוח וחרד על דברי. תראו מה זה. הקדוש ברוך הוא אומר, משל למה הדבר דומה? מלך מגיע ליום ההכתרה שלו, הכל מלא שם מפה לפה, מלא וגדוש, אנשים, אורחים מכובדים, שרים, רוזנים, כל מיני נסיכים ודוכסים מגיעים לשם, ופתאום המלך עולה על הבמה, תהיה להסתכל, מסתכל ימינה, שמאלה, מסתכל, הוא יורד מהבמה, לא מבינים מה המלך יורד, את מי המלך הולך לחפש? המלך צריך לנעום עכשיו, פתאום הוא יורד. טוב, אומרים, בטח הוא ראה שם איזה אחד הנסיכים הגדולים, לא מצא מקום, הולך אליו. הוא הולך לאיזה מישהו, איזה עני אחד, דלפון, לבוש בסמרטוטים, כל הבגדים שלו נקבים לקבים חלולים חלולים. הולך, מתחיל לדבר איתו. של מה אתה מדבר איתו? מה, חסר לך פה אנשים מכובדים? מה אתה מדבר עם בן אדם כזה? הקדוש ברוך הוא אומר, כה אמר השם, השמיים כסאי. כל השמיים, תסתכל על השמיים, זה חתיכת כיסא אחד. והארץ אדום רגליי. טוב, איזה בית אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ייקח? ואיזה מקום מנוחתי?
אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ייקח איזה מישהו שהוא ככה מפואר, מרומם, איזה מישהו שכולם משבחים אותו, אל עני, ונחר רוח וחרד על דברי. בן אדם שחרד לקיים את מצוות השם. בן אדם שרוצה, אני רוצה לקיים את מצוות השם, רגע, אבל התפילין שלי כשרות או לא? המזוזה כשרה או לא? אני מקיים שבת טוב או שאני אולי מחלל שבת? אני רוצה לקיים את רצון השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוזב הכל, עוזב את השמיים, עוזב את הארץ, עוזב את הכל, ואני הולך לזה, לזה שחרד על דברי, לזה שרוצה לעשות את רצוני. אז זה לא שהוא הולך ליד השם, השם בא אליו. הקדוש ברוך הוא בא אליו. זה יחזקאל בן בוזי. ביזה את עצמו על המצוות, אז הוא קיבל. אבל זה... אני שמעתי סיפור על רב שלמה זלמן נוירבך. רב שלמה זלמן פגש אותו, היה הולך פעם בחול המועד, פגש אותו איזה יהודי, והוא רואה שהרב זורח כמו ירח באמצע החודש. מבסוט! הוא תמיד היה, תמיד הוא היה ככה עם חיוך, מאיר פנים. אבל הוא מרגיש שהרב מרוגש. אז הוא שואל את הרב, הרב, למה הרב מרוגש? אז הוא אומר לו, אני פגשתי עכשיו מקודם איזה אברך, אברך בן עלייה, ירא שמיים. והאברך הזה בא אליי עם הילדים שלו, כל ילד יותר מוצלח מהשני. כל ילד יותר מוצלח. נו, אז מה? למה הרב כל כך מרוגש? אז הוא אומר לו, בוא אספר לך. הילד הזה, כשהוא היה אצלי בישיבה, בכל תורה, הילדים, ההורים שלו, היה להם ויכוחים. כל הזמן, אבא שלו ואמא שלו מתווכחים איך לחנך את הילד. זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, ביום מן הימים קרה הפיצוץ, כל טוב לחיים טובים ובשלום, הם לא ממשיכים. אומר, והילד נקרע. אין לו אבא, אבא שלו אומר לו ככה, אמא שלו אומרת לו ככה, אבא אומר ככה, אמא אומרת ככה, הילד נקרע, בלי מצב רוח, לא ממשיך בישיבה, הוא אומר, אין לו חברותה, לא סדר א', גם בסדר ב', לאט לאט כבר לא היה לו חברותה, גם לא בסדר ג', בחור יושב לבד, כל היום מדוכא, מיואש, אין לו מצב רוח לכלום, שום דבר. יום אחד, זה היה שבת, שבת בבוקר, הוא קם קצת מאוחר, היה לו יום כזה שחור, זה עצבים, הוא לא ידע מה הוא עושה עם עצמו. הוא קם, התלבש, יצא מהישיבה, עצר איזה אוטו ועלה עליו. שבת בבוקר. כל הבחורים שראו אותו, חיכו מתי הוא יבוא. הוא הגיע ביום ראשון בבוקר, כולם אמרו לו, תלך מפה מיד, מה אתה עושה פה? חלל שבת, בפרסיה. קראו לו הצוות של הישיבה, הוא אומר לך מה לעשות. קח את הדברים שלך, לך הביתה. טוב, הוא עולה לחדר שלו, הלוך ילך ובכה, בוכה, הורס את המזוודות, ואין מה לעשות. הוא יורד, וככה המזוודה, ורב שלמה זלמן מגיע. אומר לו הרב, מה אתה עושה? אומר לו, אמרו לי ללכת. למה? אמרתי, נסעתי בשבת. אומר לו, אמר לו, בוא, אני רוצה לדבר איתך. קרא לו לחדר, אין לדבר איתו. אומר לו, תגיד לי, מה הרגשת כשעלית על האוטו בשבת? אומר לו, נשרפתי. אחר הדקה ירדתי. אומר לו, ואתה תסעו פעם בשבת? אומר לו, חס ושלום. מה פתאום, שום פנים ואופן. אומר לו, אז תחזיר את המזוודות, תחזור מחזרה לישיבה. אומר לו, אבל לי מה לעשות שם? אף אחד לא רוצה ללמוד איתי, כולם אומרים לי, אני מחלל שבת בפרסיה. אמר לו, אני דואג לך. תכנס לבית מדרש. נכנס רב שלמה זלמן, קורא לבחור הכי טוב, אומר לו, אתה לומד איתו סדר אף. אני הרב מחלל שבת, אתה לומד איתו. נכנס, הולך לבחור השני, סדר ב', אתה לומד איתו. בחור שלישי, סדר ג', אתה לומד איתו. אומר לו רב שלמה זלמן, תראה מה יצא ממנו. זה בחור, הוא יצא, הוא נסע בשבת. אבל תראה מה יצא ממנו. זה חרד על דברי. נכון, הוא נכשל. אבל היה קשה לו, הוא נשרף מזה, הוא חזר בו, תראה מה שיצא ממנו, תראה איזה בן תורה, תראה איזה בן העלייה, תראה את הילדים שלו. למי הקדוש ברוך הוא מסתכל, אתה יודע את מי הקדוש ברוך הוא מחפש? אני נכה רוח וחרד על דברי. מי שאכפת לו רצון השם, מי שרוצה, ריבונו של העולם, אני אכפת לי ממך. לא מה זה יגיד, לא פלוני ולא אלמוני, מה אתה רוצה. ומה שהוא עושה, הוא באמת עושה מה שהשם רוצה,
כתוב לך אומר לו, אני אסדר לך את הדבר. קבל עליו עול תורה, מעבירי ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. טוב, אני לא יודע איך הגענו לזה, אבל בוא נמשיך. טוב, אומר את הגמרא. שואל את הגמרא, אלא אמר רב חסדא, חוץ מן הטבילה בלבד, איתמר. חוץ מן הטבילה בלבד איתמר, תנא נמי אחי, טבל ועלה. בעלייתו אומר, ברוך אשר קדשנו ומצוותיו וציוונו, על הטבילה. אז רואים שרק על טבילה מברכים אחרי ה... אבל איך נסיעת התניא? הנה, מפורש, כתוב טבל ועלה. בסדר, זה דיבר על טבילה. לא, לא מצאנו עוד ראיתה שכתוב שם. לא מצאנו? כן. אבל מה הספרה הבאה מן הלהגיד שגם שבאו? איפה הגיעו? לא יודע. סתם. גמרא חשבה, ברב אמרי. ברב זה תלמידים של בית המדרש. והם אמרו, חוץ מן הטבילה והשופר. אתה שואל את התלמיד שאמר שופר, מה... ברב זה לא תלמיד מסוים. זה ככה, שמענו איזו אמירה בבית המדרש. שמועה בבית המדרש. אבל אמרה לו, זה לא נכון, זה התברר שזה שמועה לא נכונה. אי אפשר להגיד את זה. שלא הייתה את השמועה כזאת. שלא הייתה אמירה. כנראה, זה טעות. אומרת הגמרא, מנה למילה, מאיפה לומדים, שבליל י"ד בודקים את החמץ לאור הנר. אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, למדנו מציאה ממציאה, גזירה שווה, ומציאה מחיפוש, וחיפוש מחיפוש, וחיפוש מנרות, ונרות מנר. תראו כמה דרשות אנחנו לומדים, את זה מזה, וזה מזה, וזה מזה. אפשר? איך? אפשר? כי זה אסמכתא, זה לא... זה לא שאני הולך ללמוד דין, הלכה. אסמכתא, מאיפה יודעים שבודקים באור הנר? מאיפה יודעים שאור הנר יפה לבדיקה? קודם כל זה סברה, שאור הנר יפה לבדיקה, ולא להבה גדולה. למה? אם אתה תיקח להבה גדולה, אז אתה לא תבדוק, אתה תפחד. אני צריך שיכנס בחורים ובסדקים. אז קודם כל זה סברה. אבל הגמרא אומרת, מעבר לזה שזה סברה, יש לי גם כן אסמכתאות מפסוקים. אז נכון שזה אסמכתא ועוד אסמכתא וגזרה שווה ועוד גזרה שווה, אבל זה לא לימוד שאני צריך ללמוד עכשיו איזה הלכה חמורה. זה אסמכתא. אומרת הגמרא, מציאה ממציאה, כתיבה אחר שבעת ימים סבור לו יימצא בבתיכם, וכתיבה אתם ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, ויימצא. כתוב ויימצא. אז הנה כתוב כאן גם חיפוש וגם מציאה. ומציאה מחיפוש דידה. כתוב כאן חיפוש. כתוב ויחפש ויימצא. ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, ויימצא הגביע באמתחת בנימין. אז באותו פסוק כתוב גם חיפוש וגם מציאה. וחיפוש מנרות. בכתיב בעת ההיא, אחפש את ירושלים בנרות. אז לומדים, הנה כתוב כאן חיפוש על נרות. ונרות מנר, בכתיב נר השם נשמת אדם, חופס כל חדרי בטן. אז יש כאן... חופס זה מחפש? חופס זה כן. תנא דבי רבי ישמעאל, ליל י"ד בודקים את החמץ לאור הנר. אף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר שנאמר שבעת ימים שאור לא יימצא. ואומר ויחפש בגדול החל ובקטון קילה. ואומר בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, ואומר נר השם נשמת אדם חופס. מהי ואומר? חיתם ההי בעת ההיא, כולה הוא, דקאמר רחמנה, לא בדיקנה לה בירושלים, בנאורה דאבוקה, דנפיש נאורה טובה, אלא בנאורה דשרגה, דזוטר נאורה תפה, דעוון רבה משתכח, ועוון זוטר לא משתכח. השמה נר השם נשמת אדם. אולי נגיד שהקדוש ברוך הוא אומר, בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, הכוונה שהקדוש ברוך הוא יחפש דווקא בנרות, ולא באבוקה. למה? כי אם השם יחפש את העוונות של ירושלים באבוקה, זה יהיה אור גדול, הוא ימצא אפילו את העבירות הקטנות. אז הוא אומר לו, אני מחפש רק בנר. נר הוא לא מאיר הרבה, הוא מאיר רק ככה בגדול. אז את העבירות הגדולות, אז אולי נלמד שאדרבה, שנר זה לא טוב. לכן הגמרא אומרת, לא, נר השם נשמת אדם, נר, נר ולא נרות. אם היינו לומדים רק מהפסוק של בעת ההיא יחפש את ירושלים בנרות, אז הייתי אומר, שלמה הקדוש ברוך הוא יחפש בנרות? הוא צריך לחפש את העוונות, אז הוא מחפש אותם בנרות, שזה לא מאיר הרבה. אבל באמת מה מאיר יותר? אבוקה, ככה הייתי אומר. כן, הגמרא אומרת, לא, נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן, חיפוש טוב זה על ידי נר.
ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.